שלום לכולם, אנו כעת בשיעור החמישי של לימודי היוונית העתיקה. ‫הבא נראה מהם מה נושאי השיעור להיום. אם כן, בשיעור היום אנחנו בעצם נתמקד בנושא עיקרי אחד, והוא שמות העצם מן הנטייה השנייה, אותה נטיית אומיקרון, ‫שהתחלנו לספר את מאפייניה בשיעור הקודם. אם כן, נטיית אומיקרון, אנחנו ממשיכים מהיכן שהפסקנו. למעשה, הגדרנו מה הם שמות העצם השייכים לנטייה הזאת, וכעת אנחנו מגיעים ממש לראות את הנטייה עצמה, כלומר, את הצורות השונות של שמות העצם, הן ביחיד, הן ברבים, בכל היחסות, כלומר, נומינטיבוס, ווקטיבוס, אקוזטיבוס, גנטיבוס ודטיבוס. של מספר שמות. אנחנו בחרנו דווקא במספר שמות כדי להדגים את כל התופעות שאנחנו יכולים לראות בנטיית השם. אם כן, השמות שאנחנו נטה ממש עוד מעט הם לוגוס, הידוע לנו כבר מן השיעור הקודם, לוגוס, הגזע שלו הוא לוגו. שימו לב, אגב, שכשאני רושם אה, שבר של מילה, או במקרה הזה את הגזע של, של המילה, ולא משנה כעת אה, מהי המילה הזאת, אם זה שם עצם או אולי פועל, אינני מסמן אה, טעם. אתם רואים שבלוגוס, במילה עצמה, בנומינטיבוס, כאן יש טעם, אבל בגזע, לוגו, היות שהוא... שבר של מילה, אני לא מציין את הטעם, לוגו. המילה הבאה שאנחנו נדגום בטבלה, היא אנתרופוס. אנתרופוס, הגזע הוא אנת'רופו. Anthropo, המילה אנתרופוס פירושה אדם. מכאן דרך אגב, יש לנו אנתרופולוגיה, אנתרופולוג וכולי. אנתרופוס אדם. גם המילה לוגוס, גם המילה אנתרופוס, שתיהן ממין זכר. ועם זאת, המילה הבאה, הודוס, גזע הודו, שפירושה דרך הודוס, אם אתם זוכרים, ממין נקבה ה-הודוס. והמילה האחרונה שאותה אנחנו נדגום ‫בטבלאות הנטייה שלנו היא המילה ארגון. שגם אותה ראינו בשיעור הקודם, ארגון, גזע ארגו. כן? פירושה של ארגון הוא עבודה, מלאכה או גם מעשה, ארגון. אם כן, אנחנו תכף נראה את הטבלה. הטבלה תביא את כל המילים הללו שכרגע קראתי זו לצד זו, ניטות בכל היחסות, גם ביחיד וגם ביחיד. ‫ברבים. הסיומות של היחסות השונות, גם הן תופענה בטבלה, ואותן אנחנו חייבים לשנן. זה יקל את הדרך בהרבה בהמשך הלימוד שהולך ומן הסתם נעשה מורכב יותר. אם כן, אנחנו נראה עכשיו את הטבלה. כן, הטבלה הזאת מציגה לנו את הנטייה השלמה של כל השמות שכרגע קראנו בכל היחסות. הטבלה הזאת, למעשה, הפורמט שלה ‫יהיה תקף לכל הנטיות של כל שמות העצם שאנחנו נלמד, ולכן כדאי קודם כול ‫להבין מה, מה אנחנו רואים בה. מ... מן הצד הזה של הטבלה יש לנו את הקריטריונים. כלומר, החלק העליון של הטבלה, כן? כל זה מציג את נטיית הסינגולריס. ככה כן? אני מקצר את זה, סינגולריס היחיד. כלומר, כל מה שנמצא בסגמנט, במקטע העליון הזה של הטבלה, הרי הוא ביחיד, וכל מה שנמצא במקטע התחתון של הטבלה, הרי הוא בפלורליס, כן? פלורליס מן הסתם, רבים. לאחר מכן, בעמודה הזאת, יש לנו את היחסות, כן? את היחסות, כמובן בכתיב מקוצר, נומינטיבוס, ווקטיבוס, אקוסטיבוס, גנטיבוס ודטיבוס, ואותו דבר לגבי הרבים, נומינטיבוס וווקטיבוס. אקוזטיבוס, גנטיבוס ודטיבוס. אולי אתם שואלים את uh, עצמכם מדוע ברבים הנומינטיבוס והווקטיבוס ‫מופיעים uh, יחדיו? זאת משום שבנטייה השנייה, הצורות הנומינטיבוס והווקטיבוס ברבים זהות, תמיד. מה שלא נכון לגבי צורות היחיד. בצורות היחיד... לנומינטיבוס וווקטיבוס בנטייה השנייה יש צורות נפרדות. לאחר מכן אנחנו רואים בעמודות השונות את המילים, כן? המילים ניתנות כאן בחלק העליון, לוגוס, עם ציון המין אם, כלומר, מסקולינום, אנתרופוס, המילה שבאה לאחר מכן, אנתרופוס, גם מסקולינום, הודוס, פמינינום, וארגון, נאוטרום. כאן בעמודה הזאת, מצויות הסיומות, הסיומות עצמן של הנטייה, והן תקפות לכל המילים מזכר ומנקבה בנטייה הזאת. בעמודה האחרונה יש לנו את הסיומות בלבד של כל המילים. ששייכות למין נאוטרום, ששייכות למין הניטרלי בנטייה השנייה. אם כן, הווה נראה כעת את הנטייה עצמה בכל אחת מן המילים. אם כן, אנו מתחילים בלוגוס. אז הנומינטיבוס, הצורה שבה תימצא המילה הזאת במילון, היא לוגוס. לוגוס, ווקטיבוס, לוגה. אקוזטיבוס לוגון, גנטיבוס לוגו ודטיבוס לוגו. לוגו. אתם רואים שבדטיבוס יחיד הסיומת היא אומגה עם איוטה סובסקריפטום. איוטה סובסקריפטום, כלומר איוטה הנכתבת מתחת לאומגה. לוגו. מהי משמעות היחסות או מה התפקיד התחבירי של כל יחסה ויחסה, זאת אנחנו נלמד בשיעור הבא. ברבים, אותן היחסות, רק כמובן הסיומות תהיינה שונות כדי להבדיל את הצורות מן היחיד. אם כן, לוגוי מילים, לוגוי, הן בנומינטיבוס, הן בבוקטיבוס, לוגוס, אקוסטיבוס, לוגון, גנטיבוס פלורליס, גנטיבוס רבים, ולוגויס, דטיבוס פלורליס, לוגויס. אם כן, אקרא עוד פעם את כל הנטייה ביחיד וברבים. לוגוס, לוגה, לוגון, לוגו. לוגו, לוגוי, לוגוס, לוגון ולבסוף לוגויס. נמשיך לאנתרופוס, אותן הסיומות כשם שראינו במילה לוגוס. אנתרופוס, אנתרופה, אנתרופון, אנתרופו, בגנטיבוס, אנתרופו בדטיבוס, סינגולריס. שימו לב לדבר חשוב כאן שנוגע לכללי ההתאמה שאותם אנחנו למדנו בשיעור השלישי. במילה אנתרופוס, הנומינטיבוס של המילה הזאת, אנו רואים את הדגש אקוטוס, אנתרופוס, ‫בהעברה השנייה מן הסוף, מן ההעברה האחרונה, אנתרופוס, מה שנקרא על האנטה פאין אולטימה, אנתרופוס. ‫ואקוטוס באמת יכול להופיע שם, ‫כי האולטימה אינה ארוכה. ‫יש לנו באולטימה, בהעברה האחרונה, ‫אומיקרון, תנועה קצרה. ‫הדבר יפה גם לבוקטיבוס, אנתרופה, ‫ולכן הטעם יכול להרחיק ‫עד להעברה השלישית מן הסוף, ‫כלומר, האנטפיין אולטימה. וכך גם באקוזטיבוס, אנתרופון, אתם רואים את זה יפה פה, אנתרופון. אבל מה קורה לנו בגנטיבוס ובדטיבוס? כאן הסיומת של היחסה גוררת גם הערכה של התנועה אה, ‫בהעברה הסופית. כאן יש לנו את הדיפטונג אור, וכאן יש לנו את הדיפטונג או, עם איות הסובסקריפטום. בשני המקרים ההברה האחרונה במילה הזאת היא ארוכה ולכן הטעם, האקצנט, לא יכול להרחיק מעבר להברה האחת לפני האחרונה, כלומר לפיין אולטימה. ולכן אנחנו חייבים להזיז אותו מן הצורה המקורית שלו, מן הנומינטיבוס, מן האנתרופוס, מן ההברה הראשונה, אל ההברה השנייה במילה הזאת. אנת'רופו, וכך גם אנת'רופו. Anthropo. ברבים אנת'רופואי נומינטיבוס וווקטיבוס פלורליס, אנת'רופוס, אקוזטיבוס פלורליס, אנת'רופון, גנטיבוס פלורליס, ואנת'רופויס, דטיבוס פלורליס. שימו לב שאותו כלל התאמה תקף גם בפלורליס. כאן, בנומינטיבוס ובבוקטיבוס, ההברה האחרונה היא קצרה, ולכן אנחנו יכולים לשמור את הטעם בצורה המקורית שלו, בהברה הראשונה של המילה, אנתרופוי. אתם יכולים לרגע לומר, רגע, אבל בסוף המילה אנת'רופוי יש לנו דיפטונג, הדיפטונג אוי. זה נכון. אך אם תזכרו, אנחנו אמרנו בשיעור על ההטעמה, בשיעור השלישי, ‫שהדיפטונגים אוי ואי נחשבים קצרים למטרות התאמה. ולכן מהבחינה הזאת ‫אנחנו אה, לא רואים כאן יוצא מן הכלל. ‫הדיפטונג אוי נחשב לתנועה קצרה מבחינת התאמה ולכן הטעם התאמ יכול להרחיק. ‫להברה השלישית מן הסוף, ‫אנת'רופוי. כן? אבל ביתר היחסות, התנועות בהברה האחרונה של המילים כן? הן ארוכות, ‫אוס, און ואויס, ולכן הטעם נמצא ‫בהברה הראשונה מן הסוף, כן? אנתרופוס, אנתרופון, אנתרופויס. אבא נעבור למילה הבאה, היא המילה הודוס. המילה הודוס שייכת למין נקבה, כן, פמינינום, הודוס, אבל הסיומות שלה הן זהות ללוגוס ולאנתרופוס. זה אותן סיומות כמו למילים מן זכר, אך המין הדקדוקי הוא נקבה. ולכן מילים שתתלווינה למילה הזאת, כמו שמות תואר, כמו הארטיקולוס, כמו תווית היידוע, המילים הללו תהיינה ממין נקבה. אז יש לנו ביחיד נומינטיבוס הודוס, לאחר מכן הודה בבוקטיבוס, אקוסטיבוס, הודון, גנטיבוס הודו ודטיבוס הודו. אותו דבר, אותן יחסות ברבים עם סיומות שונות. הודוי, נומינטיבוס וווקטיבוס פלורליס, הודוי, הודוס, הודון, הודויס. שימו לב מה קורה לנו כאן מבחינת ההתאמה. ההתאמה המקורית של שם העצם הייתה אקוטוס, אקוטוס, באולטימה, בהעברה האחרונה. ולכן האקוטוס הזה נשמר בנומינטיבוס, כלומר זו, זו ההטעמה המקורית מן הסתם, לאחר מכן בבוקטיבוס הודה, הודון, אך תראו כאן בגנטיבוס ובדטיבוס סינגולריס, האקצנט, הטעם השתנה לקירקומפלקסוס, הודו והודו, הודו והודו, ‫עם קירקומפלקסוס. כך גם קרה לנו ברבים, בפלורליס, יש לנו הודוי עם אקוטוס, יש לנו הודוס, אקוסטיבוס עם אקוטוס, אך בגנטיבוס ובדטיבוס פלורליס, גם כאן השתנה הטעם לקירקומפלקסוס. זאת אומרת, יש לנו כאן הודון הודויס. אם כן, אלו הן הסיומות של שמות עצם, מן המינים נקבה וזכר, בנטייה שנייה של שמות העצם. נומינטיבוס באוס, ‫גנטיב... סליחה, ווקטיבוס באה, אקוזטיבוס באון, גנטיבוס באו, ודטיבוס באו. כל אלה סיומות היחיד. סיומות הפלורליס הרבים, נומינטיבוס וווקטיבוס אוי, אקוזטיבוס אוס, גנטיבוס און ודטיבוס אויס. ‫עתה נדגום את שם העצם האחרון שלנו, והוא ארגון מהמין הניטרלי, ‫מן המין הסתמי. מה שמאפיין את המין הזה, את המין הסתמי, הוא שצורות הנומינטיבוס, הווקטיבוס והאקוזטיבוס, הן ביחיד והן ברבים, זהות. כלומר, ארגון, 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 בנומינטיבוס, ווקטיבוס ואקוסטיבוס יחיד, וארגה, כן, כאן ברבים, ארגה נומינטיבוס, ארגה ווקטיבוס, וארגה אקוזטיבוס פלורליס. אותן צורות לשלוש היחסות ברבים, אותן צורות לשלוש היחסות ביחיד. יתר הצורות, כלומר, גנטיבוס ודטיבוס, אתם תראו שהן דומות מאוד לנטיית שמות בזכר. ובנקבה מהנטייה הזאת. כלומר יש לנו ארגו בגנטיבוס יחיד, וארגו בדטיבוס יחיד, ואז ברבים יש לנו ארגון ארגויס, ממש כמו לוגון לוגויס, או אנתרופון אנתרופויס, הודון הודויס, אלו אותן הסיומות. ‫אז נראה שוב את הנטייה המלאה. ‫ארגון, ארגון, ארגון, ‫נומינטיבוס, ווקטיבוס, אקוסטיבוס, ‫ארגוגוגנטיבוס, ארגודטיבוס. ‫לאחר מכן ברבים, ‫ארגה, הן נומינטיבוס, ‫הן ווקטיבוס, ‫ארגה, אקוסטיבוס, ‫ארגון, גנטיבוס, ‫וארגויס, דטיבוס. ‫אם כן, זו הטבלה. סיכמתי כאן כמה הערות שלמעשה פירטתי אותן תוך כדי ההסבר ‫כשדנו במילים אחת אחר השנייה. כאן ההערות מסוכמות. ‫כך ששמות עצם ממין זכר וממין נקבה ניטים באופן דומה. אנחנו ראינו בטבלה את הדוגמה של לוגוס ואנתרופוס, שהיו לנו ממין זכר, לעומת הודוס, שהמין הדקדוקי הוא נקבה, אבל הסיומות... ‫זהות. ‫לאחר מכן, ברבים יחסות נומינטיבוס וווקטיבוס לעולם זהות בכל המינים. יחסות ווקטיבוס ואקוזטיבוס של שמות עצם ממין סתמי ‫בנטיעות השנייה, וגם הנטייה השלישית, ‫שאותה לא למדנו, אבל הכלל הזה תקף גם לגבי שמות עצם ממין סתמי בנטייה השלישית, היחסות האלו, ווקטיבוס ואקוזטיבוס, לעולם זהות ליחסת הנומינטיבוס, גם ביחיד וגם ברבים. הסיומת של היחסות הללו ברבים היא תמיד אה, כלומר אלפא קצרה. נאמר כאן בסוגריים ‫שבנטייה הראשונה, שעליה עדיין לא דיברנו, אבל כמובן נדבר עליה, ‫בנטייה הראשונה אין שמות עצם ממין נייטרלי. הערה נוספת, שמות עצם ממין סתמי ברבים גוררים פועל ש... בגוף שלישי יחיד. ‫זהו אה, אה, כלל חשוב, הוא אפילו יוצא מן הכלל, כלומר יוצא מנה, מגדר ההיגיון. אנחנו היינו רוצים ששם עצם, לא משנה כרגע מה המין שלו, אם הוא ברבים, אז הפועל שיבוא איתו, גם הוא יהיה ברבים. אך לא כך ביוונית, שמות עצם ממין נייטרלי. ברבים גוררים פועל בגוף שלישי יחיד. נראה דוגמה. תא ארגה אסתי חלפה. יש כאן uh, מילים שאנחנו עדיין לא מכירים, גם פועל, גם שם תואר. אנחנו כמובן נתוודע עליהם בהמשך, אבל לצורך העניין אנחנו נתרגם את זה כמובן. תא ארגה רוצה לומר, העבודות. ‫אסתי, הן, חלפה, קשות, העבודות, אפשר להוסיף, הן קשות. זהו משפט שמני. אני יכול בעברית גם לוותר על האוגד, על ההן, ‫ולכן uh, אתרגם, העבודות קשות. תארגה, ארגה, אסתי, חלפה. מה כאן יוצא מן הכלל? אסתי, המילה שתחתיה אנו רואים קו, אסתי זהו גוף שלישי יחיד. זמן הווה אינדיקטיבי, ‫יתברר לנו בהמשך מה טיבו של האפיון הזה. בכל מקרה, זהו גוף שלישי יחיד של הפועל אימי להיות. ולמה גוף שלישי יחיד? משום שנושא המשפט הוא שם עצם ממין סתמי ברבים. כן? תא ארגה. אנחנו יכולים לראות את זה כאן. תא ארגה זה המעשים או העבודות, כפי שתרגמתי כאן. העבודות וכאן אסתי, גוף שלישי יחיד, לא רבים, של הפועל אימי, להיות. הוא uh, מזכיר את הפועל to be באנגלית, כן? The work or the works, the tasks, erga, are difficult, כן? באנגלית אנחנו רואים את ההבדל הזה ביתר ברור. The works or the tasks are difficult. ביוונית, דווקא... אנחנו משתמשים בצורה של היחיד, סטי. המקבילה האנגלית ל-סטי היא איז. אבל זהו, יוצא מן הכלל בשפה היוונית. אם כן, נסכם עתה גם את עניין הטעמים, האקצנטים בשמות העצם ‫בנטיעה השנייה, שגם את העניין הזה הסברנו אגב הסקירה של שמות העצם בטבלה. נאמר, כלל... שתקף לגבי כל שמות העצם ביוונית וגם כל שמות התואר ביוונית, הטעם בהם, במילים הללו, הוא קבוע. מה הכוונה קבוע? הכוונה שהוא נקבע על פי הנומינטיבוס יחיד. כשאני לומד שם עצם או שם תואר ביוונית, אני לומד אותו יחד עם ההתאמה שלו. כלומר אם יש לי לוגוס... או אנת'רופוס במילון, והטעם הוא על ההברה הראשונה, לוגוס, אנת'רופוס, הטעם הוא קבוע שם, ‫היכן שהוא נמצא בנומינטיבוס יחיד. ולכן אנחנו נשתדל גם להתאים את אותה ההברה כמו בנומינטיבוס, בכל יתר היחסות, אלא אם כן אין לי ברירה, אלא אם כן אורך האולטימה, ההברה האחרונה, משתנה. ומתוקף השינוי הזה מתחייבים שינויים אחרים. למשל, הזזת הטעם. אנחנו ראינו את זה במילה אנתרופוס. אנתרופוס בנומינטיבוס יחיד, הטעם שואף להישאר על ה-א, ‫כן? על האנתרופוס. אבל אנתרופו בדטיבוס יחיד. כאן היינו חייבים להזיז את הטעם לאומגה, להעברה. האחת לפני האחרונה, לפיין אולטימה, משום שהאולטימה ארוכה. זהו שינוי אחד, ושינוי אחר הוא שינוי של טעם קירקום פלקסוס לאקוטוס. מה הכוונה? יש את המילה דורון, למשל. תו דורון זו מילה ממין ניטרלי, מתנה. בנומינטיבוס יחיד, דורון, ‫אתם רואים שההתאמה היא ‫קירקומפלקסוס על האומגה, ‫בנומינטיבוס יחיד, ‫אבל למשל דורויס, רויס, בדטיבוס רבים. ‫אתם רואים שהקירקומפלקסוס ‫השתנה לאקוטוס. ‫ומדוע? כשלמדנו את כללי ההתאמה, ‫ראינו שקירקומפלקסוס ‫לא יכול אה, לבוא... ‫כשהעברה האחרונה היא ארוכה. ‫כלומר, הוא לא יכול לבוא על ה-pine אולטימה ‫אם ההעברה האחרונה, ‫האולטימה, היא ארוכה. ‫בצורה המקורית של המילה דורון, ‫זה מקרה קלאסי של פלקסוס, ‫כי יש לנו אולטימה קצרה, ‫פין אולטימה ארוכה, ‫ולכן הטעם שבא על הפין אולטימה ‫הוא בוודאי קרקומפלקסוס. ‫אבל כשהאולטימה ארוכה, אומר כלל ההתאמה, אסור להתאים את הפיין אולטימה ‫בקרקומפלקסוס, זה לא יכול לקרות, ולכן הוא משתנה לאקוטוס. כלל התאמה אחרון, שגם עליו עמדנו כשסקרנו את הנטייה, הוא שכל שמעצם מן הנטייה השנייה שטעמו אקוטוס בהברה האחרונה בנומינטיבוס יחיד, ראו מקרה הודוס, כן? היה לנו שם הודוס עם אקוטוס בעברה האחרונה באולטימה, אז אותו אקוטוס, כן, ‫ישתנה לקירקומפלקסוס ביחסות גנטיבוס ודטיבוס, הן ביחיד, הן ברבים. אנחנו ראינו את זה בנטייה של הודוס, אנחנו יכולים להראות את זה שוב, כן, אבל נראה את זה שוב. הודוס, אקוטוס בנומינטיבוס, בגנטיבוס ובדטיבוס, גם ביחיד, גם בסינגולריס, וגם ברבים, בפלורליס, הטעם השתנה לקירקומפלקסוס. הודו והודו בסינגולריס, הודון והודויס בפלורליס. אם כן, עד כאן דברנו על הנטייה השנייה. אנחנו סקרנו את כל אפשרויות הנטייה של שמות עצם. בקבוצת נטייה הזו. כמובן שאנחנו נפגוש שמות עצם מן הנטייה השנייה גם בשיעורים הבאים.